אני חושב שזה ראוי שיוסי מאירי, אחרי שנים של ניסיון בפיתוח עסקי ופיתוח עסקים באינטרנט, הוא ייסד את Head Start, שזה פלטפורמת מימון חברתית עבור פרויקטים ויזמים. אני חושב שזה יביא את זה לסיום ראוי של השיחה. איפה אתה, יוסי? בוא. א' בר קיימא גם השתמשו בשירותנו וגייסו כסף עבור המיזם שלהם, ואנחנו שמחים על כך. אני יוסי, ואני אחד משלושת יזמים שהקימו את Head Start. Head Start זה פלטפורמה לגיוס כספים מההמון, מה שנקרא ומוכר יותר בעולם כ-crowd funding. למעשה, Head Start נולדה כתוצאה מזה שכל אחד מאיתנו הוא יזם, ואנחנו, כל מיזם קטן שלנו היה צריך קצת מעט כסף בשביל להתחיל, ולכן הקמנו את הפלטפורמה, גם חלק ממנו זה הטרנד העולמי. למעשה מה שקורה זה שיזם מעלה פרויקט באופן עצמאי, בוחר להעלות סרטון, סכום של כסף שאותו הוא צריך, זמן נתון שהפרויקט רץ, ומדרגות שאתם יכולים לראות בצד, שאותם הוא נותן כתשורה. מערכת crowdfunding בפלטפורמה הזאת שהיא reward base, זו אינה תרומה, זו תמיכה בפרויקט, ולכן כל אחד שתומך בפרויקט מקבל מוצר, מקבל תשורה חזרה תמורת הכסף שלו. אני שמח לספר שבזמן הקצר שאנחנו קיימים, נבחרנו על ידי עיתון הארץ להיות מספר 3 בהשפעה על עולם התרבות בישראל, בפרט בתחום המוזיקה. Head Start הזרימה, בעזרת הקהל כמובן, יותר כסף לעולם המוזיקה מאשר כל חברות התקליטים ביחד, ובעזרתה הצליחו לממש המון יזמים מוזיקליים את האלבומים שלהם, שלא תחת ריאליטי כזה או אחר, וגם אלה של הריאליטי הגיעו אלינו או התחילו אצלנו. זה הישג, שינוי הכי משמעותי שנוצר בשנה האחרונה, וזה 2013. עברו אצלנו המון פרויקטים מכל התחומים, תכף אנחנו נראה איזושהי חלוקת עוגה כזאת של מה קרה ב-2012, ששם קמנו. החברה עצמה הוקמה ב-2011, ובפועל פרויקטים התחילו לגייס כסף ב-2012. מכל סוגים עולים פרויקטים מבר קיימא שגייסו עבור המיזם שלהם, ומיזמים חברתיים, מיזמים שהם מיזמים עסקיים, מוצרים, הצגות, ספרים, מוזיקה, מכל תחום שהוא. תכף אנחנו נדבר על מספרים. יכולים לראות שאיפשהו בתחילת 2012 הקמנו את הפלטפורמה, לקח ככה כ6 חודשים לתודעה בציבור לחלחל ולהבין מה אנחנו בכלל מנסים לעשות. וכשהם תפסו את הרעיון, הם אימצו אותו והגרף קיבל זווית מאוד חדה. ההשפעה ב-2013 היא כבר ממש משמעותית. יכולים לראות שבאורול יש מעל 6.7 מיליון ש"ח שהוזרם לפרויקטים מעשרות אלפי אנשים. Head Start היום מונה למעלה מ-45,000 יוזרים ששמו כסף, לא אנשים שמסתובבים באתר, אלא אנשים שנכנסו, שמו כרטיס אשראי והביאו לשינוי של אותו יזם וכסף לממש פרויקט. זו החלוקה שאתם רואים בעולם הזה של crowdfunding בישראל. מדובר על 2012, שזה סוג של התחלה. יכולים לראות שעולם המוזיקה קיבל ואימץ את הפלטפורמה בצורה יחסית גדולה. 2013, עולם היזמות נכנס בצורה יותר יזמות, שאני רושם יזמות, מבחינתי כולם זה יזמים, אבל אני רושמתי יזמות לרמת היזמות עסקית, עסק אמיתי שהוקם בעזרת Head Start. עולם המוזיקה כמובן עדיין בולט, קהילה ויזמות נכנסה חזק, וכמובן גם כתיבה, עוזי וייל וכל החבר'ה שמפורסמים כאנונימים, אימצו את הפלטפורמה ותתחילים להוציא יותר ויותר ספרים. קדימה? אתם ממשיכים. וזה החזון שלנו.
אמרתי, אני יחסית קצר, כי ראיתי שאנשים פה קיבלו איומים, אז אני מקצר. החזון שלנו זה להביא את הסיטואציה שקראוד פנדינג לא יהיה רק לרמת ה-reward base, ולא יהיה רק ברמת אני רוצה להוציא אלבום, ספר, ואני אתן לכם את הספר כ-pre-selling, אלא המטרה הראשית שלנו היא להגיע לסיטואציה שבה עסקים קמים, חברות קמות ומגייסות כסף בעזרת ההמון, בעזרתכם. כל אחד מכם בשאיפה יוכל להשקיע בעסק ולקבל חזרה כסף כהשקעה, ממניות באותו עסק. זו השאיפה שלנו, זו המטרה שלנו ל-2014. החלק הזה, כידוע לכולם, נמצא בהליכים רגולטוריים והוא לא חוקי במדינת ישראל. בארצות הברית כבר עבר ה-Jobs Act שקצת מביא אותו למקום יותר קרוב לחוקי. באנגליה, בהולנד, באוסטרליה הנושא הוא כבר חוקי. בישראל אנחנו לצערי נגררים ולא מובילים את העולם הזה. ואני מאוד מאוד מקווה שב-2014 החוק ישתנה, או לפחות נקבל איזשהו היתר לעשות את הנושא הזה. רשות ניירות ערך שהיא המגבלה, אסור לבן אדם להציע ליותר מ-35 אנשים להיות שותף בעסק שלו. זאת אומרת, אני עומד פה עכשיו ומציע לכם להיות שותף בהצעת, אני עובר על החוק, לכן לא עושה את זה. אבל זה המטרה, המטרה היא שאנשים יוכלו לעמוד, לספר על העסק שלהם, ושכל אחד מכם יוכל להשקיע, וגם אם זה בסכומים קטנים, אבל סכום קטן מהמון המון אנשים עושה שינוי, והוא עושה שינוי כבר היום ברמת ה-reward base, ואנחנו מאמינים שהוא עושה שינוי הרבה יותר גדול כשיגיע ה-equity base. That's it.